שלום כולם, כאן יהיה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-18 ל-26 בדצמבר 2020, סוף השנה, כריסמס, חנוכה, אמצע החורף, הלילה ארוך בשנה, בקיעתו המחודשת של האור והחום אל חיינו בחצי הכדור הצפוני. שבוע מלא מאורעות ובמיוחד הצמידות הגדולה, צמידות ש... מתרחשת פעם ב-20 שנה, אבל לא הייתה כל כך צמודה ב-800 שנה האחרונות. צמידות בין הכוכב שבתאי לבין הכוכב יופיטר. שבתאי וצדק, יופיטר וסטורן, בשמות הלועזיים שלהם, הם כוכבים שאחראים על התרחבות והתכווצות, על דרמה וקרמה. על חוכמה ופילוסופיה ודעת והרחבתה ועל החוק. על החוק והניסיון והידע שאנחנו גורים עם מהלך חיינו, שאגרנו לאורך כל היותנו חברה אנושית. וכשהם נפגשים יש שינויים גדולים במערכות ציבוריות, חברתיות. אלה זמנים שהאנושות עוברת שינויים מרחיקי לכת ומרחיבי תודעה. שינויים שהם ברמה הגיאופוליטית, ברמה הכלכלית, ברמה המוסרית-אתית. רק כדי לסבר את האוזן, לפני 800 שנה, כאשר הצמידות הייתה קרובה כפי שהיא היום, נחתמה באנגליה המגנה קארטה. אותו מסמך שהיווה בסיס או מהווה בסיס עד היום לכל מסמך זכויות אדם שנכתב מאז. מהווה את הבסיס לחוק האנגלי עד היום. להצהרת זכויות האדם של האום, לחוקה האמריקאית. בעצם הפעם הראשונה שנקבע ששליט לא יכול לעשות ככל העולה על רוחו עם הנתונים תחת שליטתו. שלכל אדם יש זכות להיות חופשי ולקבל צדק. ואנחנו עומדים לראות עוד מעבר קדימה, עוד עליית מדרגה בכל מה שאנחנו דורשים. בעצם ביחסים שלנו עם השלטון, עם שליטה, עם חופש, עם עצמאות, עם חירויות, בכל העולם. כמעט ללא יוצא מן הכלל, אנחנו רואים שממשלים לא מצליחים לייצר את היציבות הנדרשת, לא מצליחים, נמצאים במשבר מנהיגות מתמשך. ובעצם מערכות הממשל הקיימות, קצת כמו מערכות החינוך הקיימות, חייבות עדכון ומהר. כולנו נזרקים יותר ויותר אל התובנה שאנחנו אלו שצריכים לקחת אחריות, לא לשלוח אחרים לעשות את העבודה שלנו ולבכות על כך שהם עשו חרא של עבודה. שלא צריך את כל הלשכות האלה וכל העוזרים האלה וכל החליפות האלה וכל הקוקטיילים האלה מהכסף שלנו. שאנחנו היום יכולות להיכנס בכל מכשיר אלקטרוני עם טביעת אצבע. ולהצביע על כל נושא שחשוב לנו, ואל תגידו לנו שאנחנו מטומטמות ולא מיודעות, אנחנו כן. אנחנו לא צריכים אתכם יותר. האם אנחנו רוצות שינוי? כן. האם אנחנו רוצות להשתנות ולקחת אחריות? לא. ופה, בדיוק, נתונה העבודה של כל אחת ואחד מאיתנו. לקיחת האחריות האישית הזאת. האם אנחנו רוצות שינוי? כן. האם אנחנו רוצות להשתנות? לא ממש. במרווח הזה, תמונה ההצלחה של כולנו יחד, והכישלון שאנחנו חשים יום יום. והזמן הזה שאנחנו עוברים אותו עכשיו, הוא בעצם החניכה הרשמית לעידן הדלי. הצמידות הגדולה מתרחשת באפס מעלות של מזל דלי, עוד עליי, כפי שראוי לקרוא לו, נושא המים. ואנחנו נכנסים רשמית אל תוך עידן הדלי, אל תוך חוקים שהם אחרים, מהירים יותר, טכנולוגיים יותר, מרוחקים יותר, ושכולנו בעצם לאו דווקא יכולים אפילו לצאת ולבחור יותר.
כלומר, אנחנו נצטרך להתחיל לבחור מתוך הבית שלנו, מתוך המכשירים שלנו, ואם אנחנו כבר עושים את זה, אז למה לא לבחור על יותר דברים? למה שלא נשאיר רק את הדרג הפקידותי, מנהלתי, שמבצע את מה שאנו, הריבון, מחליטים לעשות? אוקיי, אני לא אוכל לדעת את כל הנושאים ואת כל ההצבעות, אבל לי באופן אישי מאוד אכפת להצביע בנושאים של בעלי חיים ואיכות סביבה, ואולי גם זכויות אדם ושלום. לכן, בהצבעות החשובות, הקריטיות האלה, אני אדאג להצביע. יכול להיות שעל דברים אחרים, אין לי פחות זמן ורצון להיות אחראית באופן אישי, וזה טבעי ונורמלי. אבל לא יהיה לי את הלוקסוס לשבת בבית ולרטון על המנהיג הגיבור שלי שהחזיב. אתם הגיבורים, או יותר נכון, אנחנו הגיבורות שכולנו חיכינו להם. אף אחד לא יושיע אותנו מלבד עצמנו, מעצמנו. וזה משהו שאנחנו כולנו קולטות, והגיע הזמן שנעשה איתו משהו חיובי. וזה בונה. אוקיי, יום שבת, ה-19 לחודש, הוא יום מצוין מכל מיני בחינות. קודם כל, זה יומיים שמאוד מאוד טוב לרפות מערכות יחסים שניזוקו. מאוד טוב להתחיל לדבר מחדש עם חברים וחברות שהפסקתם לדבר איתם. זה יום שטוב להתנצל בו על טעויות שאנחנו עשינו כלפי אחרים. זה יום שטוב להמשיך הלאה בו, כאשר הכאב הזה עובר איזשהו ריפוי. כנה לגבי הערך העצמי שלנו ואיך שאנחנו מתייחסות אל הגוף שלנו, לא רק אל האנשים סביבנו, אלא גם אל עצמנו וגם אל הסביבה שלנו. זה יום לריפוי של כל הדברים האלה. וההשפעה הזאת של הריפוי היא כבר כמה ימים לפני וכמה ימים אחרי, כלומר, זה כמה ימים שטוב להתרכז בדברים האלה. בנוסף, יש לנו קזיני בשמיים, מרקורי בלב השמש. זמן שבעצם הוא זמן מצוין לעשות איזושהי התמקדות, איזושהי ויז'ואליזציה. להבין שאנחנו באיזשהו C של תהליך, זה קצת כמו מרקורי מלא. אוקיי? כמו ירח מלא. אנחנו באיזשהו C של תהליך, ועכשיו אנחנו צריכות לעשות חשיבה, להבין מה ממשיך קדימה ומה דורש תיקון, כדי להביא את זה להשלמה הטובה ביותר. זה נקודת בקרה באמצע. אוקיי? וקיול. ואין זמן טוב מזה מלעשות איזושהי ויזואליזציה לאיך היינו רוצות לראות את החודש וחצי לפחות הבאים נראים. ביום שני, ה-21 לחודש, אנחנו חווים את היום הקצר בשנה ואת הצמידות הגדולה בין שבתאי וצדק. השמש עוברת אל מזל גדי, אנחנו נמצאים באמצע החורף בכדור הצפוני. זה הזמן שבעצם השמש מתחילה לנוע חזרה צפונה אחרי 3 ימים של עמידת דומם, ומשם מגיעים בעצם גם החגים הפגניים האסטרונומיים שהלבישו עליהם את חנוכה ושהלבישו עליהם את קריסמס. אותו עצירה של השמש והחזרה שלה לצפון אל האור אחרי 3 ימים. נס שהאור חוזר לעולם, שהחום חוזר לעולם. המוטיב הזה הוא הרבה יותר עתיק מחנוכה, הוא הרבה יותר עתיק מישוע הנוצרי. וכמובן מדובר פה על משהו אסטרונומי לחלוטין, שקיבל משמעויות פגניות. אז פה להאמין באור ולהגביר את האור, זה העבודה שלנו כרגע. דווקא כשהלילה חשוך מכל, דווקא כשאנחנו נכנסים לסיאו של הגל השלישי של הקורונה, דווקא עכשיו, דווקא עכשיו להגביר את האור. השינויים שאנחנו יכולים לחוות בחיים האישיים שלנו, קודם כל להסתכל מה יושב לנו במעלה 0-0 של דלי, או של אריה, או של שור, או של הקרב, בעצם של הקבועים, וככה לדעת אם זה ישפיע עליי יותר או לא, אבל בכל מקרה, בחיים האישיים שלנו אנחנו יכולים לחוות התמרה, של ערכים, של מוסר,
של דרישות מעצמנו. אנחנו יכולים לגלות דברים שבעקבותיהם לא נרשה לעצמנו לסור או לדרכנו הישנות. יום שלישי, בסך הכל, יום שהוא קצת רגיש לתקשורת, אבל מלבד זאת הוא יום טוב עם הרבה אנרגיה. תקשורת היא מאוד רגישה בימים האלה. גם ביום רביעי יש לנו אספקט שמרגישים אותו לפני ואחרי כמה ימים. שני אספקטים כאלה. אחד, מרקורי, כוכב התקשורת, במעובה לחירון, עושה את התקשורת לרגישה, צריך להיזהר לו לפגוע שוב דרך המילים שלנו ולא להיפגע יותר מדי. וגם, כוכב האנרגיה הזכרית, מאדים, במעובה, לפלוטו, האוקטבה הגבוהה שלו, השליט של הקרב. זה אספקט מאוד דינמי, כועס, אלים, מלחמתי, לא נעים. בוא נקווה שהוא יעבור בשלום. בכל מקרה, להימנע מהתפרצויות זעם, גם אם מתפרצים הלחם בזעם, מאוד להיזהר, לא להגביר את האש ולא להחזיר חזרה, לא ללמד לקח אף אחד. פה היכולת שלנו לשלוט על הצדדים היותר חייתיים וכועסים ובהמיים שלנו פוחתת. ככל שאנחנו בני אדם יותר מודעים, אשרינו, אבל תבינו שזה אספקט שיכול לעשות גם יותר פשעים, יותר מחלוקות, יותר ריבים, יותר מאבקים, יותר אלימות, שלא נדע. יום חמישי הוא יום שאפילו שהירח נמצא בו בשור, יש לו אנרגיות מאוד לא נוחות, מאוד לא שבעות. יש לו אנרגיות שצריך להיזהר, לא להיות בהם יותר מדי, לא להקדיש את השיעה, לא לקפוץ מעל הפופיק, לא לאכול יותר מדי, לא לבקש יותר מדי, לא לרצות יותר מדי, לא לנסות יותר מדי. לדעת לשים את הגבול צעד אחד קודם ביום הזה. לעבור אותו יותר במתינות, זה הסוד. מרקורי במשולש לאורנוס ביום שישי, שוב אספקט שמרגישים כמה ימים לכאן ולכאן, בעצם מביא אינפורמציה חדשה, רעיונות חדשים, תובנות, התגלויות, המצאות, סך הכל אספקט נהדר. וביום שבת, השמש במרובה לחירון. שוב אספקט שכמה ימים קודם, כמה ימים אחרי, אנחנו מרגישים אותו. זמן רגיש מבחינת הכבוד שלנו, האגו שלנו. התחושה שאנחנו באנו ואנחנו מצליחים להגשים את עצמנו פה ומקבלים מספיק אהבה. תנסו להתמקד בלתת אהבה, בלרפא אחרים, לאו דווקא באהבה שאתם מקבלים כרגע, לאו דווקא באהבה במקום שאתם מקבלים כרגע, אלא במה, כי כל הנושא הזה הוא קצת רגיש עכשיו. עצם זה שאנחנו מודעות לזה יכול מאוד לעזור לנו לא להיות רעבות באותה עמידה. בכל מקרה, יש קורסים שנפתחים גם למתחילות, גם למתקדמות, יש שיעורים פרטיים איתי, ויש קריאות, ועכשיו לקראת סוף השנה, הכרזה חשובה, 50% הנחה לשבועיים הקרובים עד סוף השנה, על כל הקריאות ועל כל הקורסים. אז מי שרוצה קורס או קריאה איתי ב-50% הנחה, כולל הקורסים הפרטיים, להתקשר ולקבוע כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם מפיצים את זה וכותבים למטה ובקיצור עוזרים לסרטונים האלה לראות עוד ומשתפים אותם. קני הפיילר, שיהיה לנו חג שמח, שנה טובה, הרבה אור, להתראות.